תמיר איש חביב עשה תאונה, יצא לו נהג על הראש משוגע. לביטוח על הקו ממתין כבר שעה, ועד שיגיע הגרר תחלוף עוד שנה. אך איזה בוקר מגעיל, מה לעשות שיש לתמיר ביטוח רגיל? לא כמו החתול שמי שנכנס בו טנדר בצומת הפיל. מה? ואת האשמה עליו ניסו להפיל. לחתול שמיל יש ביטוח לא רגיל, עם יישומון משוכלל ומצלמה שכבר יודעים מה קרה. אל דרגה, מיד מדווחת לשירותי הגרירה. תודה. כן, זה בדיוק כך. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. כלל מציגה ביטוח רכב כלל ו, עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה ולשליחת גרר מהירה. לפרטים ולהצטרפות. כלל.